שבעה באוקטובר תופס אותך איפה? תופס אותי בכוננות כמילואימניק בבסיס רמת דוד, שזה הכוננות הקצרה של מסוקי הקרב. בבוקר השבעה באוקטובר, ב-6:29, כשמתחילה המתקפה, אתם רק שני מסוקים בכוננות מיידית להקפצה בכל הארץ. נכון, זה המענה שיש. יש עוד מסוקים בכוננות יותר ארוכות של כמה שעות. אפילו במערך הגדול ביותר של חיל האוויר, מערך הכלים המאוישים מרחוק, הכוננות מינימלית. מערך הכטב"ם באותו שבת היה בכוננות דלילה מאוד. מעל הזה היה כטב"ם אחד, ועוד כטב"ם אחד שהגיע מגזרה אחרת. כלומר, מלבד כטב"ם אחד שבשמיים, מעל עזה, ועוד אחד שבדרך, כל שאר המערך בכוננות של שעות? נכון. אבל למה הכוננות היא כל כך ארוכה? ללא מודיעין קונקרטי, אנחנו בחג, וזו הכוננות שאנחנו מחזיקים בה. אלא שאם לא די בכוננות המינימלית, אף אחד בחיל האוויר לא עקב אפילו אחרי התוצרים של הכטמ"ם היחיד שהיה באוויר בשעות הלילה והבוקר של השבעה באוקטובר. הכטמ"ם היחיד שלנו מעל עזה נמצא במצב רדום. זאת אומרת, הוא מצלם את מה שקורה מתחתיו, אבל אין אף אחד בבסיס שרואה את מה שהוא מצלם. הכטמ"ם צילם דברים חריגים שקרו בעזה כבר מ-4 לפנות בוקר, כמו התצפיתניות. גם הכלי שלנו העלה תנועות חריגות על הגדר ובתוך הרצועה. אבל לא היה אף אחד ששם לב לזה, כי עקרון השליטה שלנו לא היה מאויש. היינו הרי בכוננות מינימלית בגלל הדממת חג.